בואו נראה תמונת היום שלנו בבקשה, ותמונת היום שלנו לתכתובות בין השופטת רונית פוזננסקי כץ לבין נציג הרשות לניירות ערך, עורך הדין ערן שחם שביט. כמו שאתם רואים, הנה, סבבה, לפחות הבשורות הנחמדות, שאול ועמיקה משחררו מחר בתנאים, תראי מופתעת. אני מתחילה לעבוד על הבאה עולמת של הפתעה מוחלטת. סטלה ואיריס, נבקש מחר ימים ספורים, יבקשו, את בהחלט, אבל ממש, בהחלט יכולה לתת יומיים. אתה ממשיך לגלות לי הכל ואני אאלץ להיראות ממש מופתעת. די, אולי המתווה שחשבנו עליו אינו כל רחוק מהמציאות. זה עלה לי בדם, כמעט הרביצו לי או עצרו אותי בלב. שם, רגע, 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 רגע. תכף נחשוב מי יכול לתת את הסיפור הזה. אבל קודם כל, על פניו, עורך הדין איתמר בן גביר, במה מדובר פה? תסביר לנו. על פניו זה חלום הבלעות של עורכי הדין במדינת ישראל. אתה יודע מה? של כל אזרחי מדינת ישראל. אני מופיע בערכות מעצר, קורע את הנשמה. קורע את הנשמה כדי לשחרר את העצור. ומפעם לפעם זה קורה שבא אליך איזה מישהו ואומר לך, תשמע, המשחק מכור. היום אתה רואה את הכתובת הזאת, והמשחק מכור. זה לא כל השופטים, יש שופטים טובים שאני נותן את כל כולי כדי שלא עושים דבר כזה. אבל ההתנהגות הזאת זה סכין בגב של מקצוע עריכת הדין של הדמוקרטיה, והשופטת הזאת לא צריכה להיות עוד דקה אחת שופטת במדינת ישראל. אתה חושב שקורים כאלה בעוד מקומות, עוד דברים כאלו? אני חושב שכן, אני חושב שכן. דרור פויר, אתה רואה את הדברים, אני לא נכנס למוטיב הזה, אתה רואה את הדברים, אנחנו מדברים כבר תקופה ארוכה על תחושה קשה לגבי החקירות, ולגבי פה, לכאורה, יש פה דבר חמור ביותר, כמו שאומר בן גביר. כל אחד יש לו כמה פעמים בחיים שהוא אומר משפט שהוא בחיים לא חשב להגיד, אז אני מסכים עם בן גביר. זה ארבע מילים קשות להגיד, זה חודש אדר. אבל זה נכון. אני נאבק, אחר כך נאבק במנטייה שלי לעשות מזה קצת צחוק, אבל זה באמת... אתה יכול לעשות מזה צחוק, זה בסדר, אבל כאילו מי שיושב במעצר זה לא מצחיק אותו. לא, ברור, אתה יודע, זה כמו שבית חולים זה לא מקום של החולים, זה מקום של הרופאים, של האחיות, של הזה, אז ככה בית משפט, זה החיים שלהם, העצורים והזה רק עוברים בסך, כמו, אתה יודע, עגבניות בפס ייצור. ובסוף מסתבר שעורך דין הוא בסך הכל הסנגור, אין לו שום משמעות. דנה ספקטור, את מבועלת, מזועזעת ומופתעת, אני מניח גם. באמת, דרך הקירות האלה של ביבי, זכינו לגלות איך כל המדינה הזאת, זה כמו בית שפשטו פה תולעי עץ, זה מטורף. אני ממש מבועסת מזה, הכל רקוב, ככה זה עושה רושם. אבל מה שמאוד מעניין אותי זה השופטת דווקא. שאני טועה אם היא יותר זכוכה או יותר סתומה, סליחה. לא, ברצינות, כשאני כותבת וואטסאפ למישהו, אני נזהרת, למשל, הגרוש שלי על הבת שלי. אני יודעת שהטלפון, מתישהו אני אשכח אותו באיזשהו מקום על השולחן, הוא יגיע לדעה משהבת שלי ותקרא את התכתובת. איך שופטת מרשה עצמה לליל כזאת תכתובת רקובה ולא מסורית לכאורה? אבל צריך לומר כמובן שזו חשיפה של דורון הרמן מערוץ 10. בסדר, אבל איך היא מרשה לעצמה לליל כזאת תכתובת ולא שואל את עצמה אם זה יכול להתגלגל לאדם לא נכונות? מני כבר עשתה את העבירה. בפרט שיש לי עיניים בולצות. ביום חמישי התכנסה הוועדה לבחירת שופטים, כנראה היא תצטרך בימים הקרובים להתכנס עוד פעם ולבחור שופטת חדשה, כי היא לא תישאר 24 שעות, 48 שעות. אני חושב שהדבר הנוסף שהיה צריך להיות היום, שהיו צריכים לפנות שני חדרים בבית המעצר, ולהכניס את שתיהם לפחות לילה במעצר, גם שירגישו מה זה מעצר, אבל גם כי זה עבירה נורא נורא חמורה, הם שיבשו משפט, כי אנחנו, לא, זה לא, אף אחד לא מתייחס בצחוק, אבל זה גם עבירה בספר החוקים. אבל רגע, אני יכול לשאול שאלה כאילו, שאלת סנגורו של השטן, כי אני כל הזמן חושב מי נתן את זה. תחשוב מי מוכיח מזה. ואני מסתכל על המשפט, סטלה ואיריס יבקשו שלוש, סטלה זה סטלה הנדלר, מנכלית בזק, איריס זה איריס אלוביץ', היא רעייתו של שאול אלוביץ'. את בהחלט, אבל ממש בהחלט יכולה לתת יומיים. ובסוף הטקסט כתוב שם שלא יהרגו אותי בלאו. אז אני לא מצליח להבין את האינטר... כאילו, להפך... אני מבין לאיזה קונספירציה אתה חותר, אבל... לא, אני לא מבין קונספירציה. אבל לא, הקונספירציה היא מספיק גדולה. נכון, זאת הקונספירציה. תראה, הבעות פנים לא מרגיש אותי. אבל ברגע שחוקר אומר לשופט, תראה, אנחנו נבקש שלוש, ואת יכולה... את יכולה לתת יומיים? המשטרה מנהלת כאן תימים? מה לך כאן? תגובת הרשות לניירות ערך. תגובת הרשות לניירות ערך. מדובר באירוע חריג ולא תקין,
והרשות תערוך בירור דחוף בנושא. ממערכת בתי המשפט נמסר, מדובר בשופט המכירה את הפרשה מתחילתה. הדיון המקדים נועד לצורך התעדכנות בחומרי החקירה. מכל מקום, החלטת בית המשפט נעשית באולם, לאחר שמיעת הצדדים, ואתם לחומר החקירה. ראינו. יפה שאתה מקריא את כל התגובה. אני פה, אני אגיד לכם, אחת הטענות המובילות נגדי, אומרים, אתה מתעניין בזכויות אסירים, בבתי משפט, רק מרגע שזה הגיע לביבי. ואני מודה, נכון, כי עד שזה לא הגיע לראש הממשלה, וכולנו נחשפנו לסיפורים האלה, לא האמנתי, אני נשבע לך, שהתחילה החקירה, הייתי לחלוטין, לחלוטין סמוך ובטוח שהכל נעשה על עונד לפי הספרים. ועל זה נאמר, היום אני יודע שלא. ועל זה נאמר, מי שלא צועק, שמרזל עם פרושים, מוצא את עצמי מחפץ. ומי שלא צועק, שמוחמד עם פרושים. אני נגד גם של הערבים יעשו ככה. יפה, אוקיי, זה גיא, הנה, אתה שמח להסכים איתו פעם שנייה? לא, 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 תגיד משהו, די, די. יש אנשים שהייתי מאחר על את הפרושים. אוקיי, זה לא קשור, לאף מלאז, אגב, תנאי מעשה ואחד הדברים המביכים היום. אגב, אתה יודע שבאותו עניין, אתה יודע שיש את הרפורמה במערך הכליאה, והיום הממשלה דחתה את זה. דחתה את זה בעשר שנים. ואנחנו הולכים לדבר על זה, ואנחנו נמצאים לדבר. ורובינשטיין כתב, המרחב של עצורים ואסירים בישראל הוא בין הקטעים בעולם. אבל זה קשור גם לבתי הכלא הפרטיים שאסרו על הקמתם. שזה גם שאלה. לא, שזה גם יכול להיות בעיה. וטוב שעשו, טוב שדחו. לפני ש... אנחנו מסכימים על זה? מה זה? טוב, חברים, אני לא יכול עם זה. הימין הקיצוני והשמאל... הוא לא בשמאל הקיצוני.